הסכם להעברת חלק מהאורניום המועשר של איראן נחתם במפתיע בינה לבין טורקיה וברזיל. זאת בניגוד למהלך שיזמה ארצות הברית להטלת סנקציות על איראן. בכיר בממשל הברזילאי אף אמר שישראל תגיד מה שהיא רוצה. נמצא איתנו נשיא ברזיל לואיס דה סילבה, הקרוי בפי העם לולה. ערב טוב, מר לולה. למה את אומרת לי ככה, ערב טוב, כאילו שאנחנו לא מדינה רצינית? לא, אני לא התכוונתי. אנחנו מעצמה, שתדעו את זה, נכון בנות? קלארו, סים, קלארו. אבל אתם לא מבינים במזרח התיכון. למה אתם מתעסקים בזה? אתם לא מבינים בכדורגל, למה אתם מתעסקים בזה? טוב, אבל לכם אין ניסיון בתיווך בינלאומי, אתם לא מכירים את הרקע של כל העימות פה. מכירים, למה לא? אנחנו יודעים הרבה על אירופה. אנחנו באסיה. באמת? חשבתי שאני ליד איראן. גם איראן זה לא חשוב. תגיד לי, מר... אפשר לקרוא לך לולה? מר לולה בשבילך, נכון בנות? Claro, sì. Sono il nome è signor Lula. Molto importante. מר דה סילבה, בישראל אנחנו מאוד אוהבים את ברזיל. אנחנו תמיד בעדכם בכדורגל, אוהבים את המוזיקה שלכם, את הברזילאים. למה אתם חוברים לאויבים שלנו? כי אנחנו כוח עולה. מה אתה חושב? אני לא יכול לעשות סדר בעולם רק בגלל שיש לי שם של רקדנית בטן? חלילה, זה לא העניין. השאלה היא רק הם... אלחנן, תרשה לי, נראה לי שהוא קצת לא מבין את השאלה. תגיד, מה אתם דוחפים את האף שלכם קיבינימט, אה? אני אסביר לך בדיוק ובצורה מכובדת. בנות? אצלי בבית יש פצצת אורניום, כולם עכשיו ידעו שאני לא קטניום. אצלי בבית יש פצצת אורניום, כולם עכשיו ידעו שהוא לא קטניום. אצלי בבית כל אורח משמח, גם לאחמדינג'אד אני לא בודק את הריח. אצלי בבית כל אורח משמח, גם לאחמדינג'אד אני לא בודק את הריח. את האמריקאים מלמד היום מאיפה משתין הדג. את האמריקאים מלמד היום מאיפה משתין הדג. לא סובל את האמריקאים ולנקנק אותם זה בשביל יום חג. סובל את האמריקאים ולנקנק אותם זה בשביל יום חג. רק הוגו צ'אבס כל הזמן עושה שמח, הגיע הזמן שגם אני קצת אתפתח. רק הוגו צ'אבס כל הזמן עושה שמח, הגיע הזמן שגם אנחנו נתפתח. הבעיה מאוד מורכבת ידידיי, כי בעולם אותנו אוהבים יותר מדי. הבעיה מאוד מורכבת ידידיי, בעולם אותנו אוהבים יותר מדי. אצלי בבית שיש פצצה לטינה, אולי זו הזדמנות להוריד את ארגנטינה. אצלי בבית יש פצצה לטינה, אולי זו הזדמנות להוריד את ארגנטינה. אני גדול, אני שרטוף, אני מדהים, ורק אותו יודע איך לבחור לי חברים. אם הוא גדול לא שרטוף לא מדהים, ורק אותו יודע איך לבחור לו חברים. לא,